את רואה אנשי עסקים, הם בדרך כלל מקדמים את הבנים שלהם בעסקים. בנות שבו בבית גדלו ילדים. אבא את כל הבנות, בנוסף לבנים, אבל גם את כל הבנות, גם הכניס לעבודה. זה אומר הרבה עליו, שהוא, את יודעת, מאמין בנו. תמיד היה פמיניסט גדול. נכון? ראינו את זה. ברוכות הבאות לפרק נוסף של שעשני אישה, ואני צריכה לקבל אותה בטופים ובמחולות. קבלו את אחותי היקרה, חגית, לוייב סופייב, ברוכה הבאה. שלום, שלום, איזה כבוד להיות כאן. עכשיו, ייקח לי איזה רבע שעה רק להקריא את כל הטייטלס האופישל שלך, שאת מנכ"לית קבוצת לוייב בארצות הברית, נשיאת עמותת אור אבנר בארצות הברית, נשיאת קונגרס יהודי בוכרה בארצות הברית וקנדה, חברה בקונגרס הציוני העולמי, דירקטורית בסוכנות היהודית, ועוד הרבה הרבה, נעצור פה, ונשואה לגרג שלנו, ואימא ל5 ילדים מתוקים, מתוקים, מתוקים. ברוכה הבאה. איך זה להיות בפודקאסט? נפלא. הראשון שלך בעברית. הראשון שלי בעברית, ואני לא מעריצה של לעשות פודקאסטים, דרך אגב. לא אוהבת. רק בשבילך. את לא אוהבת את רק בשבילך. אין בעיה, תודה רבה. אני כבר מראש מעריכה את זה באמת. תגיד, היית מאמינה שאנחנו נשב בפודקאסט שנקרא שעשני אישה ונדבר? אנחנו מדברות כל הזמן, עכשיו פשוט כולם מקבלים הצצה. כן, זה מעניין איך זה יהיה. שעשני אישה, שאני מסתכלת על עד לפני, לא יודעת מה, 10 שנים אחורה. הרי שעשני אישה, הקמתי אותה לפני 3.5 שנים. זוכרת את התהליך היטב? כן. היועצת הלא רשמית זאת אני, את שכחת? אז ספרי לנו, איך זה היה נראה מהצד שלך? זה היה נראה שהיית חדורת מטרה, והחלטת שאת הולכת על זה ובגדול, ולא האמנתי, כאילו, היית די פרטית מאחורי קלעים, בחיים לא היית מעלה כלום לאינסטגרם, ותראי מה נהיה ממך, חושייה, עקפת את כולם במשפחה בסוף. האמת שזה באמת נושא, את יודעת, חשבתי על זה, שאנחנו הרי גדלנו בבית שפרטיות זה היה ערך עליון כזה, נכון? תמיד לא היינו צריכים להיזהר, לא לדבר עם העיתונאים, לא לזה, כולם רצו, ופתאום אנחנו נהיינו ככה, פתחנו את חיי המשפחה שלנו לכולם לראות. זה נכון. את היית הראשונה גם. נכון. אני אשמה על זה. מה גרם לך לרצות לפתוח אינסטגרם? קודם כל, לא פתחתי כמו שכל העולם פתח, לא יצאתי במחולות וטופים וחצוצרות. תשמעי, הרבה שואלים איך באמת זה שאנחנו ככה חושפות ונותנות הצצה לתוך חיי המשפחה. אבל אני חושבת שיש בזה גם הרבה שליחות. זאת אומרת, יכול להיות שאנשים מסתכלים על זה יותר בקטע שטחי של, את יודעת, לחפש ולראות משהו שנוצץ, ואני חושבת שאפשר לראות, מי שמכיר אותנו, בהחלט יכול להגיד שיש הרבה יותר מעבר לזה. אפשר להגיד עלינו, אנחנו אנשים שגדלנו עם המון ערכים, המון עקרונות, ויש לנו המון מה לתת ולתת השראה לאנשים, אני חושבת. מי כמוך יודעת, רותי. אנחנו פה בפודקאסט שלך. תראי, האינסטגרם זה באמת עולם שאפשר לדבר על זה בפודקאסט בכלל נפרד של הדבר הזה, כי באמת זה תלוי למי, כאילו את מראה הרבה, אנחנו מראות הרבה דברים, וכל אחד לוקח את זה, ואנחנו רואות את זה גם בתגובות של אנשים. מי שנקרא לזה בעדינות, את יודעת, מחפש את הצהוב, או את על מה להסתכל, ועל מה, לפעמים אנחנו תמיד צוחקות על זה, כשאנשים מעבירים את ההודעות שהם רוצים לשלוח לנו, הם שולחים את זה לאנשים אחרים, כן, לא שמים לב שזה נשלח אלינו, ואת אומרת, כל אחד בוחר על מה להסתכל, יש כאלה שבאמת אומרים, וואו, כל הכבוד, יכלתם להיות, זאת אחת השאלות שאני הכי הרבה נשאלת, כאילו, למה את עושה את כל זה? יכלת לשבת עכשיו באיזה יחטה, וליהנות מהחיים, בשביל מה צריך את כל העבודה הקשה הזאת? הרי אולי נסתכל על זה מהמקום הזה. הסדר יום של שנינו הוא מטורף, נכון? זה כאילו מהבוקר עד הלילה אנחנו חוזרות בסוף היום עם הלשון בחוץ. יש כאלה שיגידו, למה אתם צריכות את כל זה? מה זה הדבר הזה? קודם כל, אין שום דבר על לשבת ביחטה. אני חושבת שכולם צריכים לעשות את זה, אבל כל דבר צריך להיות במידה בחיים. ולשבת ביחטה כל היום, ללא מטרות וללא מימוש עצמי, זה לא משהו שעושה אנשים מאושרים. אני יכולה להגיד לך שאני מכירה כל כך הרבה אנשים מאוד עמידים ומצליחים ומיליארדרים, ואין להם אושר בחיים. וזה לא בגלל שהם לא יושבים ביחטות כל היום, חסר להם משהו בחיים שממלא אותם. והמטרה שלנו באמת היא למצוא מה ממלא אותנו כבני אדם, מה נותן לנו סיפוק, מה נותן לנו שמחה, ואנשים לא יודעים את זה, אבל כשהם מגיעים לשם, כשהם משיגים הרבה כסף, הם מרוויחים הרבה כסף, זה לא עושה אותם מאושרים. הם מבינים ומגלים שהם מחפשים משהו מעבר לזה. יש מלא מחקרים בנושא של אושר שנורא מעניינים,
שבאמת שואלים מה גורם לבן אדם להיות מאושר. דרך אגב, ישראל היא אחת מהמדינות ב-OECD, שנמצאת במקום, אם אני לא טועה, 4 או 6 בשנתיים האחרונות, שזה עוד אחרי 7 באוקטובר. והאמת שואלים, מה הופך אנשים למאושרים? אז מחקרים מראים שאחד מהדברים שמראים על אושר, זה משמעות. בן אדם שקם ויש לו משמעות בחיים, שהמשמעות היא לא רק לעצמי, אלא משמעות לעשות ולתרום ולעשות למישהו אחר. ואני ממש חושבת שזה אחד מהדוגמאות שאנחנו הרי ינקנו את זה בבית. זה לא שזה בא לנו out of nowhere. המקום הזה של להיות משמעותי ולעשות דברים למען האחר. אנחנו פה עכשיו בארץ בשביל חגגנו את החלקה של להביא הבן זקונים המתוק שלך, נכון? נכון, בן זקונים, סתם. בן זקונים לבינתיים. ואחד הדברים שבאמת שאבא דיבר, ודרך אגב זה הסטורי שלא סיפרתי לך עדיין, שהכי הרבה הוא עבר והגיע אצלי באמת לעשרות אלפי צפיות, שאבא אמר שאיך את כאילו באיזשהו מקום התחלת להיות הרבה יותר פעילה בתחום של הפילנתרופיה, ושזה מה שמעסיק אותך בעיקר היום, המקום הזה של לעשות ולתת למען אחרים. איך את רואה את זה מבחינת משמעות? אז תקשיבי, זה נכון, כי אני באתי מעולם שהוא באמת לא כל כך קשור לפילנתרופיה בהתחלה. אני התחלתי לעבוד, בישראל עבדתי במשרד רואי חשבון, עבדתי פה בברייטמן, בעזריאלי, בדלויט. בשלב מאוחר יותר הצטרפתי לעסק המשפחתי, למרות שבהתחלה הייתי די בהתנגדותיות, רציתי להצליח בכוחות עצמי, לא רציתי להיכנס יגידו, אבא שלה שם אותה ומינה אותה. תמיד חיפשתי, את יודעת, זה עוד אישו של ילדים של להצליח בזכות עצמי. והאמת שלא הייתה לי יותר מדי ברירה, אבא פשוט אמר לי, גברת, מה את עושה כל היום? ילדתי את הבת הראשונה שלי, הייתי בחופשת לידה, הוא אמר לי, מה את עושה שם בבית כל היום? אני לא מבין, לא משעמם לך? אמרתי, לא, אני עסוקה, אני רוצה לפתוח עסק, אני רוצה להביא קשתות לארץ. הוא אמר לי, קשתות? איזה קשתות? מה את מדברת? הוא אמר לי, כמה את מחפשת להרוויח? אמרתי לו, לא יודעת, נראה לי 100,000 שקל. הוא אמר לי, 100,000 שקל, בואי, תתחילי לעבוד, אני אזן לך 100,000 שקל. את צריכה שיהיה לך שאיפות יותר גדולות בחיים. והאמת שאני היום מסתכלת על זה, עברו כמה, 17 שנים מאז, ואני אומרת, באמת, כאילו, היה לי כזה מדריך טוב כמו אבא, שנתן לי פרופורציה ונתן לי להבין שבחיים צריך באמת לשאוף לדברים גדולים. אני בתקופה הזאת חשבתי, מה אני צריכה? זה ההוצאות שלי, אני צריכה לחסות את ההוצאות, לא חשבתי על לחלום, לפרוץ דברים. וכשהתחלתי לעבוד אצלו, אבא שם אותי בהרבה מאוד מבחנים, וכשעברתי וצלחתי כנראה, כי הוא לא, את יודעת שהוא לא מרבה לחלק מחמאות ולהגיד שעשינו עבודה טובה, אז הוא אמר לי, חגית, אני רוצה שתעברי לארצות הברית, יש שם איזה כמה דברים שאני רוצה שתשגיחי עליהם, ובאמת בזה זה הסתכם, ואחר כך הוא אמר לי, אני לא מבין מה, את לא עוברת? אני אמרתי לך לבוא, אמרתי לו, אתה רציני, אתה באמת רוצה שאני אבוא? הוא אמר לי, כן. אז אמרתי, אוקיי, אז בואו נלך ונבדוק, בעלי הוא אמריקאי, נסענו והחלטנו שאנחנו עוברים. מפה לשם אני, סיפור מאוד ארוך, אבל אני אספר אותו ממש בקצרה, במהלך השנים אני, בוא נגיד, מיניתי את עצמי, לקחתי שליטה על החברות שלנו, והיום אני מנכ"לית של קבוצת החברות שלנו בארצות הברית. בגיל 25 גם התמניתי למנכ"לית אפריקה ישראל בארצות הברית, ניהלתי שם כל ההשקעות שלנו, והיום, ומה שקרה בעצם עם השנים, זה כחלק מזה שניהלתי את כל העסקים של המשפחה בארצות הברית, גם נכנסתי לכל תחום הפילנתרופיה, כי אבא אומר לי, אני רוצה שתעבירי את הסכום הזה והזה למקום הזה והזה, ואמרתי לו, רגע, למה אתה מעביר? איך אתה יודע לאן זה הולך? איך אתה יודע איך זה מתנהל? תן לי לבדוק. אנחנו כמובן לא סומכים על כל אחד בעיניים עצומות, במיוחד אחרי מה שראינו ועברנו כבר בעסקים. האמת שאני חושבת שאם היינו מדברים על זה בתור פודקאסט, זה כבר היה ספר שלם רק לספר על מה עבר עלייך שנכנס לארצות הברית, לכל השותפויות ולכל מה שסיפרת, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה היה חתיכת עבודה שרק מישהי עם עיניים כמו שלך, ופרפקציוניסטיות, ושלא סומכת על אף אחד, אינטואיציות, ובאמת מה שעשית זה דברים שהם באמת לא מובנים אליהם בכלל, בטח לא בגילך הצעיר, אוקיי? ובטח לא לאור כל הנסיבות שהיו שם קרישים אמיתיים, וזה באמת היה לשחות באקווריום עם קרישים. ממש. כן, אבל את יודעת, what doesn't kill you makes you stronger. והנה אני היום. באמת שאת שואלת אותי איפה, אם אני חשבתי שאני אי פעם מצטרף, לא חשבתי שאני אהיה בכזה מקום.
אבל את יודעת, אחרי כל מה שעברנו, והגענו לאן שהגענו, והצלחנו, והיה לנו הצלחות גדולות מאוד בעסקים, עם, את יודעת, רכישות מאוד, את יודעת, מפורסמות, ובכל העיתונים, וסכומים מאוד גדולים. את יודעת, שוב, כשאת מגיעה לכזה מקום, אז עשית את זה, והתקדמנו, ושכחנו, ומה הלאה? מה הלאה? כשהתחלתי להיכנס לכל תחום של הפילנתרופיה, את מרגישה משהו שממלא אותך, שאת לא מרגישה בשום עסק אחר. זאת אומרת, זה כיף להרוויח כסף, זה כיף למכור, זה כיף לעשות עסקאות טובות, זה כיף להצליח, אבל זה לא ממלא אותך כמו להציל נפש יהודי של יהודי בישראל. זה לא אותו דבר. זאת אומרת, לראות את כל העבודה של לעבוד עם הקהילה, ולהיות מעורבת בקהילה, ולעשות דברים שהם ברומו של עולם. זאת אומרת, אנחנו עובדים שם, יש לנו רשת בתי ספר, שהם בתי ספר יהודיים, שאנחנו מציעים אותם במימון מלא, עד מימון, תלוי לפי הרמה של המשפחה, לילדים שלא יכולים להרשות לעצמם חינוך יהודי. מי שלא יודע, בארצות הברית החינוך הוא סכומים אסטרונומיים, זה מתחיל מ-15,000 עד $60,000 לילד בשנה, ומה זה בשנה? 9 חודשים, לא כולל סאמר קמפ. זאת אומרת, הסכומים הם לא נורמליים, מי שלא חי שם לא יבין את הסכומים האלה. זאת אומרת, משפחה עם 5 ילדים, צריכים לשלם מעל, אתה יודעת, $70,000-80,000 בשנה לשכר לימוד, זאת אומרת, לבית ספר הכי זול, נקרא לזה. ולא בעצם הם שולחים את הילדים ואם לא, הם שולחים את הילדים לפאבליק סקול, שזה בית ספר ממלכתי, והוא בחינם. ושם, את יודעת, יש הכל מהכל, כל מה שיש בארצות הברית, הכל מהכל, שום לימוד יהודי, שום דבר. הורים אומרים, זה בסדר, אנחנו יהודים בבית, הילדים יספגו בבית, זה יכול אולי לעבוד דור ראשון, אבל זה לא מחזיק לדורות הבאים. ואנחנו רואים את זה כבר על השטח, אנחנו רואים. יש כל כך הרבה התבוללות בארצות הברית, וזאת העבודה שלנו שם, אין מה לעשות, אנחנו נאבקים בהתבוללות, זאת העבודה. וואו. וזה, אין ספק שההתבוללות מתחילה בזה שלא נותנים גישה לחינוך יהודי. ברגע שילד יש לו גישה לחינוך יהודי מגיל צעיר, הוא ידע מה זה א' ב', הוא ידע מה זה שבת, הוא ידע מה זה חגים, הוא ידע למה אנשים שונאים אותנו, כי אנחנו יודעים, למה, מה מיוחד בלהיות יהודי? מה מייחד אותנו, מה עושה אותנו שונים? הרבה אנשים התעוררו על זה בארצות הברית, מאז 7 באוקטובר, הם חשבו שהם כמו כולם, הילדים שלהם בבתי ספר כמו כולם, הם כמו כולם, הם מודרניים, הם עובדים, אף אחד לא יודע שהם יהודים. עד שהגיע 7 באוקטובר והיה גל אנטישמיות לא נורמלי, ואז הם התחילו לסבול מזה, והם אמרו, מה, חשבנו שזה שאנחנו יהודים, אנחנו כל כך מעורים פה בתוך החיים, לא חשבנו רק אז הם התחילו להרגיש את הפחד של לשלוח את הילדים לפאבליק סקול, ורק אז הם התחילו להרגיש את החשש, לא משנה מה מומי, או כמה אנחנו דתיים, או לא דתיים, או חילונים, או רפורמים, אנחנו יהודים, אז שונאים אותנו. כן, זאת העבודה. וזו עבודה שאין לה סוף, והיא נותנת, ברגע שאת מתחילה להתעסק עם הדברים האלה, את מבינה שהכל טוב ויפה בביזנס, וזה חשוב וזה טוב, וצריך לעבוד קשה, כי אנחנו צריכים הרבה כסף להחזיק את כל הפעילות שלנו שם, אבל זה נותן לך סיפוק עצמי במקום אחר. את יודעת, אחת השאלות ששואלים אותנו כל הזמן באינסטגרם, וגם שפרסמתי שאת מגיעה לפה, אז באמת שאלו, כל הזמן שואלות אותי, אנחנו רוצים לשמוע את אמא שלך, שתספר לנו איך מגדלים ילדים, במיוחד בבית שיש בו כסף, קודם כל לכזאת עצמאות, גם כלכלית וגם בחיים בכלל. עכשיו, אמא שלנו היקרה אולגה לא אוהבת להתראיין, וכמה שאני מנסה לשכנע אותה לבוא לפודקאסט, לא כל כך מצליח לי, אבל איך אנחנו רואות את זה בעיניים שלנו? מה בעינייך לקחת מהבית שבו גדלנו, שאת יכולה להגיד, זה מה הביא אותנו למקום שאנחנו היום, כי אנחנו הרי מכירות משפחות, נכון? שלא חסר בהם כסף, והילדים הם די לא מוצאים את עצמם, לא עושים כלום. בגלל זה אנחנו גם זן כל כך שונה, ואנשים לא יודעים, אבל קודם כל, מה שאימא, ספציפית אימא, עשתה, וזה גם שהיא כזאת ביישנית, ונכבדת אל הכלים, וענבה, ולא רוצה שידעו וישמעו, והיא כמובן המתנגדת הכי גדולה של האינסטגרם שלנו, כי היא אומרת הכי טוב, אין הברכה שורה בדבר הסמוי מן העין, והיא 100% צודקת, זה 100% נכון. אבל יש גם את ההיבט של השליחות, שדיברנו על זה קצת, שהאינסטגרם הוא יכול להיות, מישהו אמר לי, זה מקום כל כך חשוך. אז מה לימד אותנו הרבי? איפה שיש חושך, תפיצו אור. זאת אומרת, זה לא רק להראות דברים שהם הכי שטחיים בעולם, אפשר גם קצת שטחיות, כי אנשים מתחברים לזה, אבל חשוב גם להעביר מסרים שהם חשובים, כמו שאת עושה כמובן. וגם אני מנסה להראות כאילו את כל הפעילות שלנו, שאנחנו עושים הרבה עבודות עם עמותות,
כל מיני פעילויות מסוימות, דברים שקצת מעוררים השראה. זאת אומרת, נראה לי שהדבר שהכי אנשים מתפעלים ממנו, והכי חשוב לי להראות, זה שאפשר להיות אישה ואימא, ולהעריך את המשפחה, והמשפחה בערך עליון, וגם לעבוד ולעזור לזולת, ובלי לוותר על הערכים האישיים שלך, וגם להיות שומרת תורה ומצוות, וגם לחיות בדרך התורה. זאת אומרת, זה חבילה אחת גדולה, ושום דבר לא בא על חשבון השני. זאת אומרת, זה לחיות בהרמוניה ביחד. ובחזרה לאימא, לשאלה ששאלת, נראה לי שלא הבנתי אותה עד שאני בעצמי התחתנתי, והיה לי ילדים, שזה נראה לי הדבר הכי נורמלי שכל אימא עוברת את זה בסופו של דבר. אבל כשהייתי ילדה, אני ממש כעסתי עליה, ואמרתי כאילו, היא לוקחת לי כל דבר טוב שיש לי בחיים. אבא היה מביא לי דמי כיס, אמר לי, לכי תעשי את זה ואת זה, תקחי דמי כיס, אני אתן לך בשקט. אמא באה, בשום פנים באופן את לא מקבלת שום דמי כיס. מה את חושבת? שאת ככה תקבלי כסף בלי לעשות כלום? פרזיטית, לכי תעבדי. כמו כל החברים שלך, מה כולם באוניברסיטה, מה הם עושים? מקבלים כסף מההורים? בשום פנים באופן לא. וכנערה בגיל 18, 19, 20, אני כל כך כעסתי עליה, ואמרתי, איזה אישה היא, איך היא עושה לי כזה דברים. והיום אני מבינה בדיוק מה שהיא עשתה לי. היא גידלה אותי להיות מישהי שאני צריכה להבין שאני לא יכולה לסמוך על אף אחד בשביל כסף. אגב, לא מבעלי, ולא מאבא שלי, ולא מאף אחד. אני מרוויחה את מה שלי, ואני מקווה שכל אישה תלמד גם ללמוד את העצמאות הזאת, שאנחנו לא יכולות להסתמך ולחיות על חשבון אף אחד. אישה צריכה עצמאות. זאת אומרת, גם אישה עשירה, יש לך בעל עשיר, את לא יכולה לחיות באיזה אופוריה, או באיזה בועה, כל עוד הכרטיס אשראי שלך עובר, הכל טוב ויפה, כי אלא אם כן יש לך הסכם הפרדת ממון טוב. כן, ורוב אנשים שלא יודעות מתמטיקה ונגעצות כרטיסים בלי לבדוק, בדרך כלל אין להם הסכם, אוקיי. אז חשוב באמת שיהיה לך, נראה לי שזה גם נותן כזאת תחושת ביטחון, לדעת שאת יודעת מה את שווה, את יודעת כמה את מרוויחה, את יודעת כמה ההוצאות, ואת גם מעריכה כסף. זאת אומרת, אנשים אומרים לי, מה את עשירה? מה את עושה איתי משא ומתן על פה ועל שם? אז מה אם אני עשירה? ואז מה אם יש לנו כסף? זה אומר שאני צריכה לחלק כסף ושאין לי ערך לכסף? מי כמוני עובדת כל כך קשה עבור כסף? אז כל שכן שאני עושה משאים ומתנים עם אנשים, ובטח כל דולר הוא חשוב בשבילנו. אנחנו עובדים מאוד קשה, וזה לא אומר שאנחנו צריכים לזרוק ולפזר, ושלא אכפת לנו מכסף. זאת אומרת, זה אשליה שיש לאנשים, שמיליארדרים עכשיו יש לנו קופה פה לעשות, בוא נשלח להם מחיר. את יודעת, אנחנו עוד חיים בכלל ברגשי נחיתות, כי כל פעם שאנחנו מבקשים הצעת מחיר על משהו, בגלל שזה לוואי, בוא ניתן להם מחיר, עכשיו זה עוד יותר קשה. זאת אומרת, אנחנו חיים גם ככה בתחושה שכל הם... זה לא תחושה, זה דופקים אותנו, בגלל שיש לנו כסף. זאת אומרת, זה עוד יותר קשה. אז עוד יותר אני צריכה לעשות משא ומתן קשה בשביל לקבל גם מחיר נורמלי. אז אנשים בצד השני מספרים, מה את מתווכחת איתנו? מה את מתווכחת? יש לך כל כך הרבה, נו, באמת, מה, באמת? אז הכסף שיש לי, אני רוצה להחליט לאן לתת אותו, ואני לא יודעת שאנשים... את אומרת נקודה מאוד חשובה, שאני לא יודעת כמה באמת אנשים יודעים, אבל באמת בבית שבו אנחנו גדלנו, המקום של אמא תמיד היה, זאת אומרת אין מתנות חינם סתם. זאת אומרת, תמיד היינו צריכים לעבוד בשביל לקבל. נכון. ואני חושבת שזה שכולנו עובדים בעסק המשפחתי, זה הוכחה, כי כולם אומרים לי, למה את צריכה לעבוד? מה, כאילו, מסכנה? תראי, זה כיף לנו, אנחנו כל היום הולכות לקניות, יושבות בבתי קפה, נוסעות לחופשות. אמרתי, וואו, איזה כיף לכם, אני כל כך מקנה בכם. אני מרחמת עליהם מצד אחד, כי באיזשהו שלב בחיים שלהם הם יתעוררו ויבינו שחסר להם איזה משהו שממלא אותם בחיים. כמה אפשר לשבת בבתי קפה? כמה אפשר לחשוב מה תלבשי בחופשות? זאת אומרת, צריך יותר מזה משהו שימלא אותנו. ולא כל אחד זוכה לזה. אז אני באמת מאחלת לכל אחת שתצליח למצוא את הדבר הזה, כי זה באמת המימוש שלנו, ולמצוא את מה שאנחנו... למצוא את המימוש שלנו. אני אומרת שזה מעניין, כי אבא היה, בגלל שהוא גדל בכזה קושי שאבא שלו לא היה נותן לו, הוא נורא היה חשוב לו לתת לנו, כדי שאנחנו לא נרגיש את מה שהוא הרגיש. ואצל אמא זה לא היה ככה. זאת אומרת, והיא כל הזמן הייתה במקום שבאמת להחזיק את המקום הזה שבאמת ללמד אותנו. עכשיו, זה לא היה רק עניין של ללמד בכסף, הרי יודעת שאני כתבתי באינסטגרם לפני שבועיים בשאלות ותשובות, שאין לי עוזרת כבר הרבה מאוד זמן. אנשים לא מאמינים, אומרים לי, איך יכול להיות? עכשיו, בואי לא נפתח את זה, כי זה נושא לפודקאסט לגמרי, שלדבר על עוזרות במדינת ישראל, שזה... לא נדבר על זה, כי זה ישר מעצבן אותי, אבל המקום הזה של להבין שהילדים, זאת אומרת, אחד מהדברים שאני לקחתי מאוד חזק, ואני מנחילה, וזה גם בעיקר בזכות אמא, זה שלכל ילד בבית יש תפקיד, והבית מתפקד, אפילו שאין עוזרת, הילדים יודעים שלכל אחד יש בבית תפקיד, כי ילד שיודע שיש לו תפקיד בבית, הוא מרגיש בעל ערך, צריכים אותו, הוא עוזר, זה גם נותן לו כלים
להמשך. אז לכל ילד יש תפקיד, וזה משהו שבאמת לקחתי אותו מהבית שבו גדלנו, לא בעוצמה שלנו הייתה. אנשים לא יאמינו לנו את העוצמות שזה היה. זאת אומרת, אני רוצה להגיד שאפילו שגדלנו בבית שלפעמים היה בו 3-4 עוזרות, היינו עובדים בלי סוף. זאת אומרת, זה לא שאם הייתה לנו עוזרת, היינו יושבים ורואים טלוויזיה, בשום פנים ואופן, זה לא היה מקובל. היינו צריכים, יום שישי בא, אני יודעת שאנחנו יודעים מה הייתה חלוקת התפקידים. אני לא רציתי את התפקידים שלך, את לא רצית את התפקידים שלי, אבל את תמיד היית אחראית על הכלים, ולחתוך את כל העבודות הרטובות במטבח יותר, ואני הייתי יותר אחראית על הסידור וארגון, ולערוך שולחן וכל הדברים האסתטיים, לסדר את החדרים, אלה היובלות שלי. אני חושבת שאם היית מראה באינסטגרם את הסידור הארונות שלך, ואנשים היו רואים כמה, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, כאילו, כמה זה, לא יודעת, אני מנסה למצוא מילה עדינה, למה? את יודעת, את שמה דפים בתוך הזה, ואת מקפלת, והכל לפי צבעים. מה לא? כשאת באה אליי, את עושה לי את זה בארונות שלי. אני רוצה להגיד לך משהו, שבן אדם שיש לו סדר בבית וסדר במשרד, יש לו סדר בראש. אי אפשר לעבוד כשיש בלגן סביבי. זאת אומרת, אני באופן אישי, כשאני רואה בלגן סביבי, אני לא מצליחה לחשוב. קודם כל, מסדרים. אז את רואה מה את צריכה לטפל, מה את צריכה לקנות, מה את צריכה להחזיר. זה עושה לך סדר בראש, וזה לך גם דרך עבודה. אם הכל נמצא בבלגן, את פשוט לא מתנהלת בצורה הכי אפקטיבית שיש. וזה משהו שמגיל קטן ראיתי. זאת אומרת, גם לילדים שלי היום, אני רואה מה חסר, מה לא חסר, מה קטן עליהם, מה גדול. צריך תמיד לארגן. גם במשרד, אני רואה ניירות שלא מטופלים, יכולים להיות אסופים בערימות שאת לא תגיעי להם גם עוד שנתיים. כל דבר צריך טיפול, אין טעם לאסוף ולאגור ולזרוק דברים בצד, זה לא פותר את הבעיות, צריך לטפל בהם. אז אמא גם, את יודעת, בזמנו עשתה כזה קורס שהיא עשתה, קוראים לזה מגירות, שהם לימדו אותם, שאנשים שמסדרים את המגירות שלהם, זה עושה להם סדר בראש. אני לא הלכתי לקורס הזה, פשוט למדתי את זה עם החיים שלי. אני מסודרת, אין מה לעשות, אני מאוד אוהבת להיות מסודרת. בכל דבר, זאת אומרת, גם בכל מה שקשור בניהול, בכספים, באחריות. את יודעת, להיות מסודרת זה משהו שהוא מעצב אותי כבן אדם. ואנחנו צריכים אבל לחזור לדבר שנייה על אמא. כי את יודעת, היום אני רואה כל כך הרבה אנשים שמאבדים את הילדים שלהם, כי באמת, ילדים אין להם דרבון לעבוד. ואם אנחנו לא היינו עוברים את הבית ספר של אמא, או את הצבא של אמא, אפשר לקרוא לזה, כי כולנו עברנו סוג של טירונות אצלה, אז לא היינו מגיעים לאן שאנחנו מגיעים היום. ואת יודעת, אומרים, יש לכם כזה אבא, יש לכם כזה אבא, כי כולם מכירים את אבא והוא דמות ציבורית, אבל לא הרבה מכירים את אמא שלנו, שהיא באמת כל החיים הייתה האישה שישבה בשקט בבית וגידלה 9 ילדים לבד. היא גידלה לבד, ואת יודעת, אם אבא אומר, אולגה בואי אורזים, עוברים לבלגיה, אז היא עוזבת ואורזת ועוברת לבלגיה, ואחרי זה עוברים ללונדון, ועוברים לכל מיני, תלוי מה הביזנס. כן, אז את יודעת, היא האישה שלצידו, ועזרה לו להגיע לאן שהוא הגיע, בזכות זה שהיא טיפלה בכל נושא של הבית ושל הילדים, ואורחים. כמה אורחים היו לנו בבית, את זוכרת? היה לנו בלי סוף אורחים, בלי סוף, כל שבוע, כל הזמן. ואת יודעת שאומרים לי, אם לא קיבלת דמי כיס, כאילו, מאיפה היה לך כסף כילדה? את יודעת איך אני הייתי מרוויחה כסף כילדה? לא יודעת, ספרי לי. את לא יודעת? אולי אני אגלה חוץ מזה שהייתי גונבת לך כסף מהכיסים, כי את היית כל כך מפוזרת שבחיים לא היית שמה לב. תמיד הייתי גונבת והייתי אומרת, השם תסלח לי, כשאני אגדל, אני מבטיחה שאני אחזיר לרותי איזה 1,000 שקל. לא הגיע הזמן להחזיר? חזרתי לך הרבה יותר מזה. אבל כן, אז איך היית מרוויחה כסף? אז אני אגיד לך, כאילו, בגלל שהייתי כל כך מסודרת, אז אמא מאוד אהבה את זה, ותמיד, את יודעת, בבתים שלנו תמיד היו לנו, האיש מזגנים צריך לבוא, והגנן צריך לבוא, והאיש התחזוקה צריך לבוא, תמיד היו לנו אנשים, ואני תמיד הייתי בבית, כי הייתי חרשנית ותמיד הייתי לומדת, לא כמוך, כל היום היה לי טיולים עם חברות, ולצאת, ולבלות, ואמא הולכת ללמוד, ואתה יוצאת לקניונים, אני הייתי חרשנית, והייתי לומדת, והייתי בבית, וכל פעם הייתי מכינה לאמא רשימות של כמה כסף עלה כל בן אדם, ובסופה שהייתי מגיעה לה, הייתי אומרת, אמא, השבוע שילמתי איזה 2,300 שקל לכל הזה, והיא הייתה רואה את הרשימה, והיא הייתה מתמלאת בנחת, והיא אומרת, טוב, הנה, קחי עוד 500 שקל בשבילך מתנה. יפה, אז עכשיו אני מגיעה שמה שאני עשיתי בחינם, את בעצם קיבלת על זה. מה זה עשית בחינם? דיברנו על זה שאת לא מסודרת, גברת, בגלל זה הגעת לפודקאסט הזה. מצאת את הייעוד שלך בחיים, וזה לא לסדר מגירות. מה את אומרת על זה באמת, שאני היחידה שלא עובדת בעסק המשפחתי בשנים האחרונות? איך את רואה את זה? תשמעי, מצאת את מה שעושה לך טוב, וזה מה שהכי חשוב. בשביל זה אנחנו באנו לפה, למצוא מה שעושה לנו טוב, למצוא מה השליחות שלנו, איפה אנחנו יכולים לתרום.
זה קצת היה נראה משהו טבעי, שכאילו אבא שלך הוא איש עסקים, וכולנו משתווים בעסק איפשהו, באיזשהו משרה או באיזשהו טייטל, ואת היית שמה, גם לך היה את המקום הזה, והחלטת לעזוב, כי מצאת משהו שאת יותר passionate about. passionate. אז מצאת את התשוקה שלך, הייתי אומרת. אם לא היית עובדת בעסק המשפחתי, מה לדעת איך היית עושה? טוב, זה הזמן להרים לעצמי שאני טובה ביותר מיני דברים. סתם, אבל אני עושה כל כך הרבה דברים, ובאמת קשה לי לדעת מה הייתי עושה, אם לא הייתי עושה את מה שאני עושה. אבל קודם כל, כל ההתעסקות עם עמותות, ואת יודעת, לעזור לאנשים, את יודעת, אני מעורבת בארגונים של נשים עובדות בארצות הברית, זאת אומרת, Jewish Women Entrepreneurs, נשות עסקים, לעזור להם ולתת להם את התמיכה, כי זה באמת לא פשוט לנשים לעבוד. זה לא כזה ברור מאליו. כי כולם מצפים אנשים לגדל את המשפחה ולהיות בבית ולסדר ולהכין לבעל ארוחת ערב, ולצאת מהשוויון הזה, או מהמשוואה הזאת, זה משהו שהוא לא כזה פשוט. אז אני חברה בארגון הזה, אני עוזרת, את יודעת, אני חברה כמו הצלה של נשים בארצות הברית, שהקימה השופטת החרדית רוחי פרייר, אני חברה טובה שלה, אני דירקטורית בארגון שלהם, גם לחשוב איך אנחנו מגדילים, ופורצים לעוד מקומות, שהם בעצם מספקים עזרה ראשונה לנשים בלבד, שזה גם נכנסתי בגלל שהיה לי איזה סיפור אישי מאוד מעניין, אז חוץ מזה, כל העבודות של, את יודעת, של הקהילה וצדקה, אני מאוד אוהבת לארח ולערוך שולחנות ולערוך מסיבות, וכל הדברים שהם מאוד מאוד אסתטיים. לעצב בתים, לסדר דברים, אני לא יודעת מה אני אגיד לך מה הייתי עושה, אני כל כך עסוקה שאין לי יותר מדי זמן לחשוב, אני אוהבת לארח, אני אוהבת לבשל. תמיד חלמתי שאני גם אהיה מעצבת אופנה, ואיפה זה ואיפה אני. נכון, את זה אנחנו זוכרים מהאיורים שיש לך שהיית מציירת. אז אגב, הנה, האינסטגרם זה האוטלט היצירתי שלי, אני אוהבת שמה כאילו להראות את הלוקים שאני מרכיבה, וזה יותר המקום של היצירתיות, וזאת הסיבה שנכנסתי לשם, כי את יודעת, כולנו מתעסקים כל היום בדברים כל כך עמוקים וחשובים, ולפעמים בא לך כזה, בונה, אני לא בת 100 עדיין, אפשר להתנהג כבת גילי. אפילו שכולם חושבים שאני יותר מבוגרת ממך, בוא נשים את זה פה על לא דיברנו על זה. הפרוטוקול. לא אמרנו שאני מבוגרת ממך ב5 שנים. נכון. שאת האחות השלישית. והחמישית במשפחה. אני הסנדוויץ', כן. נכון. אצלנו זה בת בן, בת בן, בת בן, בת בן, ואורצ'יק, הבן זקונים, הרס את זה עם בן. את הסדר הזה. אחת השאלות שתמיד שואלים אותנו כל הזמן, איך מג'נגלים בין כל הדברים האלה? איך עושים את זה? גם זוגיות, גם ילדים, גם עבודה, גם קריירה. איך עושים את כל הדבר הזה? זה באמת השאלה, ובאמת הרבה שואלים, אבל כל אחד צריך לדעת מה עובד בשבילו. זאת אומרת, חשוב מאוד, דיברנו על להיות מסודרים, ודיברנו על אולי לעשות רשימות, אבל לשים לך סדרי עדיפויות. מה הכי חשוב לך בחיים? אז תמיד לפנות מקום למה שהכי חשוב, ומה שפחות, תמיד רץ בקטגוריות נמוכות יותר, ואז אם יש לך זמן את מגיעה לזה, אם אין לך זמן את לא מגיעה לזה. אם לך חשוב להיות באיזה מופע של הילדים שלך בגן, אפילו שאת עסוקה בעבודה, אז את מכניסה את זה לימן, ולא משנה מה, את תהיי שמה, נכון? ואם יש לך פגישה מאוד חשובה בעבודה, אז לא משנה מה קורה בבית, או את לא יודעת מה. קרה לך פעם שהיית צריכה לבחור בין פגישה מאוד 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 חשובה, לבין משהו של הילדים? כן, כל הזמן. אבל סיפור אחד היה קשה במיוחד. הבת שלי היה לה מסיבת סידור בגן, ואז אני מסתכלת על הלוז וראיתי שזה קבוע לשבוע שהיה לי בוררות בישראל, בוררות מאוד מאוד חשובה, עם העבודה, וזה היה סיפור מאוד גדול. שבעצם זה אומר שאין סיכוי זה אומר שאני לא הולכת להיות שמה. לא, את לא הולכת למסיבת סידור. בוודאי. כי את חייבת להיות בבוררות. אוקיי. חייבת להיות בבוררות, ואני אומרת, כאילו, איך אני מסבירה את זה לבת שלי, ובמיוחד שהיא כבר בסרטים, שהיא הבת השנייה, ושאותה פחות אוהבים, ושאם זה לא היה קורה לגדולה, זה לא היה קורה. אז כל ילד יש לו את הרגישות שלו.
אז הדברים האלה קורים, אבל אין מה לעשות, עובדים, אמרתי לה, את יודעת, עובדים סביב זה, אמרתי, גם סבא וסבתא שלך יבואו, כאילו חמי וחמותי, סבא וסבתא שלי, את יודעת, ההורים שלי פחות, אבל החמי וחמותי הגיעו לשם, ואמרנו לה שאני אתחבר בווידאו, ושאני אראה בכל בווידאו, וכמה שיותר לתת תמיכה, אבל זה מאוד קשה. אבל אני חושבת שמה שהכי חשוב בדבר הזה, זאת אומרת, אפילו אם את צריכה לעשות החלטות שהן מאוד קשות, לפעמים לבחור בין העסק לבין הילדים, זה לתת לילדים להבין ולערב אותם בהחלטה. זאת אומרת, לא, אני לא יכולה לבוא ותביני את זה וביי, אלא להבין, אתם יודעים שאני כל כך רוצה להיות שם, אבל את יודעת, אני צריכה להיות בעבודה במשהו מאוד חשוב, אני צריכה לנסוע, מה אני אעשה, מה את ממליצה שאני אעשה. הם אומרים, אמא, את יודעת מה אני מבינה? זה בסדר, טוב, תלכי. הם כאילו נותנים לי את האישור שלהם. זאת אומרת, כן חשוב לי, גם אם אני מאחרת הביתה, ואני לא מגיעה בזמן, והם מתקשרים אליי 30 פעמים, when are you coming home, when are you coming home, קצת, אנחנו אגב, דיברתי על זה בדיוק עם אבא הבוקר, אנחנו גדלנו בבית שאין תקשורת של למה עושים דברים בעבודה. מה שקרה עם אבא שלנו בעסק, איפה גילינו על זה? שמענו את זה בדיעבד. בעיתונים, היינו קוראים בעיתונים, בחדשות. אבא לא היה אומר, קניתי את החברה הזאת, מכרתי את החברה הזאת, עשינו את זה, קנינו את זה, אנחנו עוברים לארץ הזאת, אוקיי, טוב לדעת. לא היו מתקשרים ומספרים לנו, את יודעת, גם היינו משפחה גדולה, לא היה יותר מדי ילדים, שבו בשקט ותעשו מה שאומרים לכם. והילדים של היום זה סיפור אחר. הילדים של היום זה לא פשוט לגדל ילדים, כולנו יודעים, ובאמת אנחנו מגדלים אוצרות ומעצבים את דור העתיד, וחשוב לעשות עבודה טובה, לא פחות מבעבודה. ותקשורת, ולספר להם, ולהסביר, ולערב אותם, וזה משנה הכל. באמת שזה משנה הכל. אני מנסה לחשוב על מה את יכולה להגיד, סוג של, אולי טיפ כזה, טיפ הזהב אפילו, לנשים שמקשיבות לנו. והן אומרות, דיברת על כמה חשוב לאישה באמת להיות עצמאית, אפילו כלכלית, זאת אומרת, עצמאות כלכלית. ומרגישות שאין, הן אומרות, לי אין אבא שיש לו עסק שאני יכולה לעבוד אצלו, ואין לי שום, לא יודעת איך להתחיל. יש לך איזה משהו להגיד לה שאת אומרת, תתחילי בזה, תסתכלי על זה, תחשבי על זה, תנסי את זה. קודם כל, אני לא חושבת מה, אנחנו נדבר שם מה זה לעבוד אצל אבא? זה לא כזה משהו שהוא תענוג גדול, ואת יודעת, זה לא כזה פשוט לעבוד בעסק משפחתי. אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה. לא, יש יתרונות ויש חסרונות בלעבוד בעסק משפחתי. אבל אני אומרת, לפעמים המקום הזה של לעשות את הדריסת רגל במשהו שאני רוצה לעשות. אני אגיד לך מה אני חושבת. בחיים, את לא יכולה לשבת במקום אחד ולצפות שדברים יקרו לך ויפלו עלייך משמיים. צריך ליזום, צריך לצאת, צריך לקחת סיכונים, צריך לדבר גם עם אנשים, צריך לפגוש אנשים, צריך להכיר אנשים. זה לא את יושבת בבית שלך ומחכה שיבוא לך איזה רעיון או איזה ביזנס משמיים. זה גם, את יודעת, זה משהו שאני רואה היום, כל העסקים שאנחנו עושים וכל ההזדמנויות שעולות לנו בעסקים, זה לא מזה שאני יושבת במשרד שלי ונועלת החדר, זה שאני יוצאת ונפגשת עם אנשים והולכת לאירועים ומדברת איתם, ואנשים יש להם רעיונות, זאת אומרת, זה דברים שעולים כל הזמן, וכשאת שומעת על איזה רעיון או איזה משהו, את אומרת, בוא נבדוק את זה, בוא ניפגש, בוא נעשה עוד פגישה, בוא נלך לראות את הפרויקט. זה דברים שהם צריך ליזום. ואנשים חושבים שאת יודעת גם, אם אתה בת של, אז הנה, אני אלך לעבוד בעסק של אבא שלי, את חושבת שאבא שלך יחזיק אותך אם את לא יודעת מה את עושה בעסק? זה המקום הראשון שיזרקו אותך בלי להתבייש גם. צריך לעבוד עוד יותר קשה בעסק משפחתי, רותי, נכון? את יודעת את זה? אני תמיד אומרת שמקבלים את הכרטיס כניסה ביותר בקלות אולי ממקום אחר, אבל חובת ההוכחה להוכיח היא הרבה יותר כבדה מאשר כל עובד אחר, ואני, לא סתם אני כותבת ספר, אני חושבת שאחד מהמקומות האלה שבאמת, שאני מסתכלת על מה אני עברתי בתור הבת של הבעלים, ששמים לך יעדים ושמים לך מקומות שאת צריכה להגיע אליהם, דווקא בגלל שבעיניהם את לא אולי ראויה, ואת אולי פה בגלל שאת הבת של. נכון, ויצירה מזאת, אסור לנו לעשות טעויות. זאת אומרת, ברגע שאת עושה טעות, הנה הדלת, צאי החוצה, אסור לך להיכשל. ברור, הם רק מחכים לראות, הם מחכים לראות, אז אנחנו צריכים לעבוד פי 2 יותר קשה, ואסור לנו לעשות שום טעויות בשביל לא להיכשל, ולא לתת לאנשים להגיד, אמרתי לכם שהם לא יודעות. תקשיבי, זה נכון שאני נכנסתי לעסק בגיל 23, איפה בגיל 23 היו לוקחים אותי, תגידי לעבודה, ומצד שני גם אבא כאילו זרק אותי למים העמוקים, בצורות שהן לא נורמליות, הייתי אומרת, בכלל, לכל עובד, זאת אומרת, זה ממש הייתה, הוא לא בא והושיב אותי ואמר לי, בואי נעשה לך חפיפה, ונסביר לך מה העסקים שלי, זה כאילו, לכי, תיפגשי, תביני ותודי לי מה היה בסוף. את יודעת, זה כאילו, לכי, תסתדרי, ואם יש בעיות, לא היה לי מקום, אלא להצליח. זאת אומרת, אם הייתי נכשלת, זה כאילו... להיכשל זה לא אופציה. להיכשל זה ממש לא אופציה, ונראה לי בגלל שהוא כל כך שמח עליי, ובגלל שהציפיות היו כל כך גדולות, אני עבדתי כל כך קשה, עד שאני ניסיתי להבין מה קורה סביבי, אבל
את יודעת? זה מדהים שאת אומרת את זה, כי אחד מהסשנים שהיה לי עם המאמנת שלי, אפרופו, היה לבדוק מאיפה אני כל כך אוטודידקטית. זאת אומרת, כל מה שלמדתי בחיים שלי, למדתי 100% לבד. וכאילו, מאיפה המקום הזה מגיע? וממש עלה לי כזה זיכרון שאני כל כך צעירה, 18 וחצי, נכנסת למשרד מחירות של אפריקה ישראל. אני זוכרת שאני יושבת שם ומדברים איתי במונחים שאין לי מושג מה הם אומרים. מדברים איתי על ריביות, מדברים איתי על דברים שאני כאילו אומרת לעצמי, תוצר מקומי גולמי, אני אומרת לעצמי, מה זה המילים האלה? לא מבינה, מסלול גמיש, מסלול קשיח. לא מבינה שום דבר מהחוזים ולא כלום. ועכשיו אני אומרת לעצמי, אני גם לא יכולה להרשות לעצמי לשאול אף אחד, כי שמו אותי פה בתור הבת של הבעל הבית. כי זה בושות, תגידו שאת לא יודעת כלום. אם אני אשאל, מה יגידו, מה שמו את המטומטמת הזאת פה שלא יודעת כלום מהחיים שלה? וממש הייתי מוצאת את עצמי יושבת, ועוד אז לא היה אינטרנט כמו היום. זה לא היה ChatGPT? לא היה ChatGPT, לא היה שום דבר, זה גם לא היה אינטרנט שהייתי יכולה יותר מדי, זה היה, תחשבי, לפני 20 ומשהו שנה, 25 שנה, אימא'לה, כמה אני זקנה, כן? ובאמת הייתי צריכה לשבת וללמוד, ואם זה לפתוח ספרים, ולהתייעץ עם קולגות שלי בעבודה, שהיו כמה שהם היו רואי חשבון והיו מבינים, והייתי יושבת כל סוף יום, רושמת את כל המילים שלא ידעתי, וממש הבנתי כמה המקום הזה של הלמידה העצמית, מתוך המקום הזה של אין לי מאיפה ללמוד, הגיע ממש מהמקום הזה. שבאמת זורקים אותך באיזשהו מקום למים, מצד אחד את מרגישה שוואי, סומכים עליי ואני כנראה יכולה, מצד שני, כאילו, אני צריכה גם לקבל כלים, ואין לי את האפשרות לשאול כמו כל עובד אחר שעובר, כמו שאת אומרת, חפיפה. אומרים, הנה, זה הבוס שלך, הייתי ללמד אותך כל מה שאתה צריך לדעת. איזה בוס? וגם אף בוס לא רוצה ללמד את הילדים של הבעל לקדם אותו, כי אתה אומר, יום אחד הוא יחליף אותי, אני שישאר טמבה לא מבין כלום. זה גם מוכח להם ככה, כי זה מאוד מהר קרה. בדיוק. כן. אבל את יודעת, אני דווקא התחלתי לעבוד אז בדלויט, ושם כן עברתי קורס כאילו טוב בלימודים, ולמדתי המון. גם הלכתי לבר אילן, לא רציתי ללכת למכללה רגילה, תמיד חיפשתי להקשות על עצמי, וללמוד הכי קשה, רצית the best, אני לא יודעת אם זה רק להקשות. כאילו לא ללכת על הדרך הקלה. אני אוהבת צ'אלנג', נכון, אני אוהבת את האתגרים, אני לא אוהבת את הדרך הקלה. דרך הקלה אף פעם לא עניינה אותי, ואני לא מפחדת מעבודה קשה. ואני אוהבת, אני מאוד תחרותית. קשה להגיד עליי בטח, נכון? לא שמנו לב. לא שמנו לב, מאוד תחרותית. אני חושבת שכולנו מאוד תחרותיות, שזה באמת נורא מעניין, את יודעת? תמיד אומרים לי, מה, אתם רק בנות? אמרתי, לא, יש לנו גם 5 בנים. אז תמיד שואלים אותי, למה רק את הבנות כאילו שומעים ורואים? אנחנו עושות יותר מדי רעש. נכון? יותר מדי רעש. טוב, עוד אין לנו אחים באינסטגרם. ברוך השם, ומקווה שגם ככה יישאר. אבל אנחנו עושות מספיק בלגן, כן. אבל לא, תשמעי, גם האחים שלנו הם חרוצים ועובדים קשה. זה סגנונות שונים, אנחנו פשוט סגנונות שונים. אני חושבת שגם זה אומר הרבה על אבא. תחשבי, איפה את רואה מקומות, את רואה אנשי עסקים, הם בדרך כלל מקדמים את הבנים שלהם בעסקים. בנות שבו בבית גדלו ילדים. אבא את כל הבנות, בנוסף לבנים, אבל גם את כל הבנות, גם הכניס לעבודה. זה אומר הרבה עליו, שהוא, את יודעת, מאמין בנו. תמיד היה פמיניסט גדול. נכון? ראינו את זה. מקסים. את יודעת, מי שעוקב אחרייך באינסטגרם, יחשוב שיש לך תפקיד רשמי באוהל של הרבי, כל מי שמגיע לארצות הברית, את הפנים הרשמיות שלוקחת אותם לסיורים ככה מכובדים, מסבירה להם על המקום. מה יש לך לספר על הנקודה הזאת בכלל, על החיבור שלך? קודם כל, ברור שיש לי תפקיד רשמי. אני שליחה לכל דבר, אמנם לא קיבלתי אוטו קרה מחב"ד, אבל אני בהחלט שליחה בכל מה שקשור, בכל מה שאני עושה. אני אספר לך איך אני הגעתי לדבר הזה. ב-2018 קיבלתי אימייל מארגון בארצות הברית, שארגון כזה שעושה אירועים של נשים. הם אמרו לי שהם רוצים לתת לי אות הוקרה, כמנכ"לית של חברת אפריקה ישראל בזמנו, אמרו לי שמי, אנחנו לא מכירים נשים שהן דתיות ויהודיות, ובעלות תפקיד כזה חזק, ואיך אף אחד לא מכיר אותך, אנחנו ממש רוצים לתת לך CEO Award של ארגון בת שבע. ואמרתי ממש תודה על הכבוד, אני ממש מעריכה, תודה רבה, אני לא מעוניינת. אמרתי, מה הם רוצים ממני? רוצים ממני זה משהו. הרי תמיד שנותנים לך משהו, אני אומרת, איפה המלכודת? כן, זאת אני, חגית, אשת העסקי, אני לא לוקחת, אין מתנות חינם. והרב מאוד התעקש להיפגש איתי, ושלח לי מיילים ומיילים, ואני אגיע למשרד שלך, אני רק רוצה להסביר לך ולהגיד לך למה זה חשוב. והוא ישב מולי והוא אמר לי, את כנראה לא מבינה עד כמה שאת ייחודית. את כנראה פשוט לא מבינה את זה. הוא אומר לי, את מבינה שאין נשים כמוך? זאת אומרת, את גם אישה, יהודייה, מנהלת אימפריה, מגדלת ילדים, שומרת תורה ומצוות. את יודעת איזה השראה את יכולה להיות לנשים אחרות. ואמרתי, טוב, זה נפלא שאתה מתחנף ומרים לי, וכן, בשביל שאני אקבל את זה, אבל תן לי לחשוב על זה. והתייעצתי עם המשפחה, ואיתך ועם אבא, ואמרתם לי,
תזרמי, כאילו, מה את עושה מזה כזה ביג דיל? מה כבר יכול להיות? אז זרמתי, ואמרתי, לא, אין בעיה, רביי, אני הולכת איתכם. ואז הם מתקשרים אליי, והתחילו לעשות הפקה, וצילומי, אני כזה, מה, תכינו סרט, וזה, ואז אמרו לי, את יודעת, את צריכה, זה הולך להיות בפלאזה, זאת אומרת, כמובן, הפלאזה, בשדרה החמישית, ואת צריכה לעשות ספיץ' ל-500 נשים. והיום זה מצחיק אותי, כי אני אומרת, מה, כבר עברתי כל כך הרבה מאז, אבל ב-2018, את יודעת, הייתי 6 שנים בניו יורק, והייתי אחרי כל המאבקים המשפטיים, ואת יודעת, להגיע לאן שהגעתי בעסק. והראש שלי כאילו לא היה במקום שאני נמצאת היום. זאת אומרת, דיברנו על אינסטגרם, לא היה לי לא אינסטגרם ולא היה לי כלום. היה לי אינסטגרם פרטי עם 50 עוקבים נראה לי, וכאילו הייתי מאוד פרטית, קנאית לפרטיות בצורה מטורפת, והלכתי, רגע, ואז אמרו לי, חגית, את צריכה להכין ספיץ' באנגלית, ואני נלחצתי, אמרתי, מה, להכין ספיץ' באנגלית? מה אני הולכת להגיד? כאילו, מה אני הולכת לדבר? אני גם, מטבעי, אני לא אוהבת, את יודעת, להשוויץ ולספר, תראו מה עשיתי, ומה אני אספר להם? כאילו, מה אני מאוד, אני לא אוהבת יותר מדי show off, כן? אז אמרתי, מה אני הולכת להגיד? והם אמרו לי, קצת תתני השראה לנשים. טוב, ישבתי וחשבתי על הספיץ', עבדתי עליו, ובאמת כבר ממש סמוך לאירוע, הדפסתי את הספיץ', אמרתי, אני הולכת להתכונן עליו בוויקנד, הדפסתי אותו, ויצאתי הביתה ב-11 בלילה, ושכחתי אותו במדפסת. עכשיו, זה היה לפני הימים שהיה לנו משרד בבית, מדפיסים, מתחברים והכל, אז כאילו אמרתי, אוח, איזה בסה, אני צריכה לחזור למשרד על הבוקר, ולקחת משם את הספיץ' שלי ששכחתי. אני נכנסת בבוקר למשרד, זה היה מאוד מוקדם, זה היה בסביבות 8:30, אף אחד עוד לא היה במשרד, מאז שעזבתי בלילה לפני כן, ואני אומרת, וואו, אני מרגישה שמישהו היה פה בחדר שלי. משהו השתנה פה בחדר, אני רואה שיש משהו על הכיסא. אמרתי, מישהו שם לי משהו על הכיסא. אני ממש נלחצתי, משרד יהלומי מן הסתם, אף אחד לא נכנס למשרדים שלנו, הכל סגור. ואני נכנסת למשרד ואני מרימה, ואני קולטת שנפלה מסגרת מהמדף העליון במשרד שלי, ואני מרימה את המסגרת, וזה $1 של הרבי, שמישהו נתן לי במתנה, שהרבי ברך אותו בגוד לק, והוא רשם על זה גוד לק, מאי 1900 ומשהו, 81 נראה לי, ואני מסתכלת על זה, ואני פשוט הרגשתי ואגב, אני אספר לך קצת מקדמה אני אף פעם לא היה לי דולרים של הרבי. זאת אומרת, אני בתור אחת שהייתה לי גישה לכספות של אבא, תמיד, בתור המארגנת והמסדרת, תמיד הייתי רואה את אבא כל כך הרבה דולרים. אמרתי לו, אבא, יש לך כל כך הרבה דולרים מהרבי, תן לי אחד. הוא אמר לי, אל תגיעי לי בדולרים. את שלך או תקבלי. הרבי שולח לכל אחד את הדולרים שלו מאיפשהו. ואני ממש רציתי דולר של הרבי ולא קיבלתי. ויום אחד היה איזה חבר של בעלי מבוגר שהתארח אצלנו בשבת, והוא כל כך התאהב בי, והוא אמר לי, אני רוצה לתת לך מתנה, והוא הוציא לי $1 של הרבי מתנה, והוא הביא לי את זה, ואני כל כך התרגשתי, ומסגרתי אותו, ושמתי אותו אצלי במשרד, במדף העליון, שנים. הוא היה שם, מאז שעברתי לניו יורק, שכחתי ממנו. ופתאום, את יודעת, ביום של האירוע, הוא ככה נופל לי על הכיסא, שזה אגב היה במאי, ובמאי שניהם היו באותו חודש, וכתוב שם good luck. אמרתי, בונה, הרבי מלובביץ' שולח לי ברכה ל-good luck. כאילו, זה הכי מוזר בעולם. ואני יכולה להגיד לך שהאירוע הזה היה נקודת התפנית בחיים שלי, כי מאז שהלכתי לשם ודיברתי, וכל האולם ישב בשקט והתפעל, ואנשים לא האמינו, והכמות נשים שעמדו בתור בשביל לדבר איתי, זה מגוחך לי, אני מתביישת לספר את זה על עצמי, אבל אני אומרת לך, זה פשוט, רותי, צביה הייתה שם אגב, היא הגיעה לתמוך, צביה וחני, הגיעו כמה חבר'ה מהמשפחה, אבל הם עמדו שם, כאילו, עמדו שם אנשים בתור לדבר איתי ולהכיר אותי ולהצטלם איתי, והתחילו להעלות תמונות לאינסטגרם ולתייג אותי, ופתאום האינסטגרם שלי פוק פוק פוק, בקשות, 2,000 עוקבים נוספו לי באותו יום. וזה היה הספתח הראשון שלי לאינסטגרם, ואני לא האמנתי, אמרתי, מה אנשים כולם רוצים להכיר אותי? מה אני כזאת מעניינת? כאילו, מה מעניין בי? וזהו, זה באמת היה המראה הראשונה, אבל משם גם תמיד היה לי את הקשר החזק, אפילו שמעולם לא פגשתי את הרבי מלובביץ', תמיד היה לי קשר מאוד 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 חזק, ואת יודעת, אני גם גרה קרוב לאוהל, 20 דקות נסיעה, אני נסעתי שם המון להתפלל, אני יכולה להגיד לך שזה מקום שהוא ניסים ונפלאות קוראים בו, אין תפילה שלא נענית שמה, מבחינתי לפחות, כאילו אין, זה מקום שיש בו כל כך הרבה ישועות, והתפילות שמה פשוט נענות, אני מאוד מקווה שכל אחת שנוסעת לניו יורק, לא תפסח על החוויה הזאת של לנסוע להתפלל באוהל של הרבי, מקום כל כך מיוחד,
פשוט עברתי שם, יש לי עוד הרבה סיפורים, אגב, עליי ועל הרבי ועל דברים שעברנו, ובקשות מיוחדות שביקשתי, ואת יודעת, גם כל התקופות הקשות שעברתי בארצות הברית, שאנשים חושבים באינסטגרם שזה הכל פאן וכיף, ורק אנחנו מטיילות כל היום, אבל היו תקופות מאוד קשות, שעברנו דברים מאוד קשים, וכל פעם אמרתי שזה כמו טיפול פסיכולוגי, ללכת, הרבי הייתי רושמת מכתבים ומגילות, והייתי אומרת, הרבי, זהו, אתה חייב לעזור לי, הקדוש ברוך הוא, זה המקום בזכות הזכויות של הרבי מלובביץ', שתעזור לנו ותענה לנו על כל התפילות. ובאמת, זה דברים שקרו. מקסים, נראה לי צריך לפתוח לך פודקאסט רק על סיפורים שיש לך על הרבי, ובכלל. ומשם, זה רק יצא וגדל, וכאילו, אני גם אפילו לא יודעת להגיד לך איך זה קרה, אבל באמת זה יצא שזכיתי לקחת הרבה אנשים מאוד חשובים. אני חושבת שזה קרה בדיוק כמו שאמרת, שאנחנו לא מחכים שדברים יפלו, אנחנו עושים איזושהי פעולה, ואז הדברים מתחילים להתגלגל. שזה גם הרבה מאוד לצאת מאזור הנוחות. אני זוכרת את הפעם הזאת שהיית צריכה לדבר, ואיך היית בלחץ, מאיך אני אדבר, וזה גם באנגלית, שזה לא שפת אם, ומה יהיה, ומה אני אגיד, ואת מי זה מעניין. כל השיחות שיש לכולנו לפני פעם ראשונה של שיחה מול קהל, ולראות אותך היום, זה לא להאמין שזאת בן אדם, נכון? אבל זה כולנו ככה, זה יופי בהתפתחות, בלהתחיל במקום מסוים, ובסוף לראות ולהכיר בנו צדדים. ובגלל זה אני גם לא יכולה להבין, אני אומרת לאנשים אחרים, מה הבעיה? מה, תעלו, תדברו, זה נראה לי כל כך כאילו פשוט, מה תעשו, מה צריך להתכונן? אבל אני זוכרת באמת את הפחד שלי, השיתוק הגופי הזה, שהרגשתי איך אני אעשה את זה, איך אני אעלה באנגלית, ואני אדבר, ואני אשכח, ואני אעשה מעצמי צחוק. ואת יודעת, תמיד הייתי הדברנית הרשמית של המשפחה, בכל אירוע הייתי עושה הרצאות ודיבורים ודקלומים וחרוזים, אבל פתאום לעלות... שתבינו שהיא הדברנית במשפחה, כן? איך את מסכמת את השיחה שלנו? נשמע כמו שיחת וואטסאפ בוקר קבועה שלנו. אז אולי נעשה את זה בפרק של פודקאסט. זה קבוע, כל העדכונים המשפחתיים תמיד את נותנת לי, מה קורה, מה מומי. משתדלת. כן, אחרת, את יודעת, זה לא קל כשגרים רחוק. נכון, אני מכירה את זה, עשיתי את זה, הייתי שם 10 שנים. וחזרת. כן, חזרתי, גם את, יש לי הרגשה שתחזרי יום אחד. כולנו בסוף חוזרים לפה. את חייבת, אין ברירה. תשמעי, את יודעת, כשיש עבודת שליחות, נכון. צריך לעזור. לגמרי. אז חגית, אני מודה לך שבזמן הקצר שאת בישראל פה, וויתרת על כל כך הרבה דברים בשביל to squeeze me in your schedule, אז תודה רבה שבאת. בשבילך הכל, רותי. anytime, sis. אין לך ברירה, האמת. אני לא משאירה לכם ברירות, אז תודה רבה שבאת. כיף גדול היה.